בשנת תרס"ס שום דבר עוד לא היה פה. בן גוריון הגיע אז בספינה קטנה ליפו. הוא היה פועל צעיר אך הרגיש כמו ותיק כבר. יצרו לקח על גב והלך לפתח תקווה, וקדחת וחלב ואכל בצל וזית. כי ידע שהמולדת זה עוד עץ וזה עוד בית. בן גוריון, אל הדרך עוד נמשכת, ויגיע אל סופה רבי שלא יפסיק ללכת. בן גוריון, אל הדרך עוד נמשכת, ויגיע אל סופה רבי שלא יפסיק ללכת. ובתוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל.